أهلا بكم متابعينا في حلقة خاصة أخرى من برنامج على الطاولة، برنامج خاص ضمن سلسلة برامج لمعالجة قضايا ومشاكل يعاني منها مجتمعنا العربي وخاصة في منطقة النقب. وفي هذا البرنامج يرافقني في التقديم الأستاذ عثمان أبو عجاج. مساء الخير عثمان. مساء النور. نعم، يعني حلقة أخرى، يعني شخصية أخرى اللي نحاول من خلال هذه البرامج مرة أخرى نؤكد إيجاد حلول لكثير من المشاكل اللي بيعاني منها مجتمعنا العربي. نعم، نحن نريد أن نطرح قضايانا بشكل واضح، بشكل مفهوم على الطاولة من أجل معالجة القضايا وبشكل سليم لأول مرة إن شاء الله. نعم، شكرا عثمان. وفي هذا البرنامج في هذه الحلقة يسرنا أن نستضيف يوفال ترجمان، وهو مدير عام سلطة إسكان البدو منكال رشوت بدو בפועל. ונרחב ביובל. مساء الخير, שלום לך אדוני. שלום רב, מה נשמע? תודה רבה. ימים קשים יובל אנחנו עוברים, כל המדינה עוברת, ערבים ויהודים כאחד. אני חושב שאנחנו נמצאים באחד מהתקופות הכי מורכבות שהיו פה במדינה, מאז קום המדינה. שבועות מאוד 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 קשים על כל החברה בישראל, גם על היהודים, גם על הערבים. אירוע מטלטל, מחיר לא נתפס, עם אכזריות שלא ראינו מעולם באזורנו, ועם זה אנחנו מתמודדים כחברה אחת, כמו שאמרת, יהודים וערבים, בצורה מעודדת, הייתי אומר. זאת אומרת, אם יש פה איזו נחמה, או יש פה איזו נקודה שאנחנו מתחזקים ממנה, שאנחנו רואים כאן חזית מאוד מאוחדת, בארץ באופן כללי, ובנגב באופן מיוחד. זאת אומרת, החברה בישראל היא מאוד מאוחדת במאמצים להתמודד עם המלחמה הזאת, ובנגב אנחנו מזהים אפילו מעבר לאישור קו והתמיכה, אנחנו רואים כאן מגמה פרואקטיבית, רואים כאן יוזמות, רואים כאן מעשים הירואיים, היו כאן מעשי גבורה וכולל מעשים של הקרבת חיים. זאת אומרת שזה לא רק החברה הערבית לא משבשת את התהליכים בתוך המדינה בזמן שנלחמים. אתה מתכוון מעשי גבורה של החברה הערבית? מעשי גבורה מצד אנשים בחברה הערבית הבדואית, כן. כולל הקרבת חיים, ואני אומר לא רק אצל חיילים. שאתה אומר, אוקיי, הוא חייל, אז הוא נמצא במלחמה הזאת. אזרחים, לגמרי אזרחים, שסיכנו את החיים שלהם, ויש כאלו גם שהקריבו את החיים שלהם, לטובת אוכלוסייה יהודית, ורואים כאן מצב מעודד בתוך המצב המאוד מורכב הזה. אבל אני רואה בשטח, ברוח הדברים שאתה אומר, וברוח הדברים בשטח, התנדבות, התגייסות של החברה הערבית הבדואית בנגב. הבדואים בנגב נמצאים ברשויות המקומיות הבדואיות בתפקידים שונים, בפיקוד העורף, הקלארם ותפקידים אחרים. וגם מתנדבים ביוזמות חברתיות, את עמותות עובדות, כולם עובדים ביחד עם המדינה. איך אנחנו יכולים למנף את זה ביחד? זו השאלה שאני שואל את עצמי בכל רם. איך אנחנו יכולים למנף את זה ביחד אחרי סיום המלחמה? איך אנחנו משמרים את המצב הקיים, מחזקים אותו, ממסדים אותו? אני מתחילת המלחמה מגויס למלחמה במסגרת פיקוד העורף, במחוז דרום של פיקוד העורף, וזאת הזדמנות עבורי לייצג את האינטרסים של 320,000 בדואים שחיים בשטח, ב9 רשויות בפזורה, על שטח של 800-900 אלף דונם. וההיכרות שלי עם האוכלוסייה הבדואית בנגב היא עמוקה, עמוקה מאוד. אני מכיר. אז אולי נחזור לשאלה. אולי נחזור לדיון הקודם. איך אנחנו ממנפים את היוזמות הקיימות בשטח, את הקשר בין יהודים לערבים, שהוא מאוד חיובי. איך אנחנו מחזקים את האווירה החיובית בשטח. אנחנו כמדינה, זה לא סוד שאנחנו עובדים ביחד. אנחנו עובדים ביחד ביום-יום, חושבים ביחד ביום-יום, מנסים למצוא פתרונות להרבה סוגיות שעולות בשטח עם הרבה גופים. אתה עושה את זה בצורה מאוד יפה, עם הרבה גופים ביחד,
דיברת על תוכנית החומש, משרד השוויון החברתי, משרד האם ומשרדים אחרים. איך אנחנו יכולים לחזק את זה בשטח? נגיד שקודם כל אני לא מופתע עם מה שקורה עכשיו, אני חייב להגיד לכם. אני מכיר את החברה הבדואית לעומק. ומה שקורה עכשיו, אותי ברמה אישית זה לא מפתיע. יש פה התגייסות ויש פה אישור קו ונכנסים מתחת לאלונקה ממש. כולם לוקחים חלק במה שקורה עכשיו. לצד זה, אנחנו מכירים את הפערים. יש פה פערים שמתמודדים איתם ברמה הלאומית במרחב, שקשורים להשכלה, וקשורים לתעסוקה, וקשורים לאלימות ולפשיעה. סוגיות שהן מורכבות ברמה החברתית. אנחנו יודעים, מכירים אותן, אבל אנחנו יודעים גם להגיד שהן בשוליים. תראו, בשישה שבועות האחרונים, כמה כותרות שמעתם על פשיעה בדואית בנגב? כמעט ולא. שואף לאפס, כן. היה כלום. נכון. מה? אפשר אולי להתעסק במדינה, בתקשורת עם נושאים אחרים? בוודאי שכן. שהתקשורת כל היום עסוקה בלחפש כל מיני סיפורים. משילות, לא משילות. בשוליים, ולספר סיפורי משילות, כן? שאין משילות, אז בקלות אפשר גם למצוא כל מיני דוגמאות אולי שיחזקו את זה. אני חושב שברגע שנותנים פה הזדמנות אמיתית להציג את הפנים היפות של הנגב, את הדו-קיום, את השיתוף פעולה שיש כאן, את האוכלוסייה היצרנית, התורמת, אז בקלות אפשר יהיה למצוא את ההזדמנות הזו בשוטף. עותמן, אתה שואל אותי איך אנחנו יכולים למנף את המלחמה בהמשך. אני חושב שמה שקורה בשבועות האלו נותן לנו הזדמנות נהדרת להבין את הפוטנציאל. כי באמת יש פה אוכלוסייה ששילמה מחיר, אפשר לומר. אוכלוסייה הבדואית שילמה מחיר כבד, יש הרוגים, יש פצועים, יש חטופים ויש נהדרים. יש מהכל. דבר שני, רואים את המשטרה, היא יכולה להיות עסוקה במשימות של הגנה ולא במשימות של סדר ציבורי ופשיעה. אפשר לראות יוזמות, לדבר עם המון בדואים, שהולכים לעשות קטיף בעוטף עזה, הולכים לתרום, שואלים אותי מה אפשר לעזור, רוצים לעשות פריסות לחיילים. יובל, בהתחלת דבריך אמרת את מה שהבדואים עשו או עושים עכשיו, לא הפתיע אותך. כן. אבל הפתיע הרבה אנשים אחרים. נכון. הפתיע הרבה יהודים. נכון. הרבה אנשי ציבור במדינה. אני חושב שבאמת, הציבור בישראל לא מכיר את החברה הבדואית. באמת. אנחנו ניזונים מדימויים, מסטריאוטיפים, מדעות קדומות. אנחנו ניזונים מאינטרסים כאלו ואחרים שרוצים להציג משהו, ולא באמת מהמצב האובייקטיבי בשטח. הוקמה ועדת שרים לנושא הבדואים בנגב, בראשות ראש ממשלה. הוועדה הזאת כבר התכנסה כמה פעמים. הוועדה החליטה החלטות מאוד משמעותיות שקשורות לנגב. לפיתוח הנגב. ברור. לפיתוח הנגב, לתכנון הנגב, לטובת האוכלוסייה הבדואית בנגב. נכון, אבל מצד אחר גם אפשר לקחת את כל המשאבים שהזכרת אותם כאן. התגייסות השר, התגייסות המשרד, התגייסות הרשות, ההבנה שלנו והשליטה בנתונים בשטח, וכל המשאבים שהזכרנו כאן כדי לעשות אזורי תעשייה משותפים בין ערד לכסייפה, בין דימונה לתערוער וגסר א-סר ואבו גרנת. פעילות קונקרטית, מיזמים קונקרטיים שמקרבים את היהודים והערבים ביחד, לעבוד ביחד, לפתח עסקים ביחד, ללמוד ביחד, ובסופו של דבר זה משליך על האווירה שהיא חיובית, הוא מחזק את האווירה החיובית. עכשיו, איך אתה מרגיע את האוכלוסייה הבדואית, הערבית בכלל, לא אולי מקרה אחד או שניים שקרו של גזענות בנתניה, מקומות אחרים. והבדואים חוששים, או הערבים בכלל חוששים לצאת לביג בבאר שבע, או לצאת למקומות קנייה בארץ. איך אנחנו יכולים להרגיע אותם? באווירה הקיימת, שהיא אווירה מאוד חיובית. נעשים לא מעט פעולות, גם במקומות עבודה, בבתי חולים, מוסדות ציבור, אל מול האוכלוסייה, כדי להסביר
את המורכבות הזאת של אתה הולך לפגוש עכשיו, אתה הולך לבית חולים בסורוקה. רוב הסיכוי שמי שיטפל בי זה רופא ערבי. נכון. רוב הסיכוי שהאחות שתעשה לי בדיקת דם תהיה אחות ערבייה, בדואית. רוב הסיכוי. ואני יודע את זה. אני הולך לבית מרקחת. רוב הסיכוי שאני אקבל שירות מרוקח ערבי, בדואי. אז אנחנו צריכים לשנות את השיח שלנו, קודם כל. אני חושב שצריך ודבר שני, לחזק אותו, ברור. לחזק את השיח חיובי. כן. להשתמש בהמשגה הנכונה, כן. להשתמש בתקשורת הנכונה, ולהבליט ולחזק אירועים מוצלחים, סיפורי הצלחה מתוך המגזר הבדואי, החברה הבדואית, החברה הערבית, להביא אותם לתקשורת. וזה התפקיד שלנו מצד אחד. אבל מצד שני, יש לנו גם תלונות מתוך החברה וכל מיני, על נושא המיגון. זה לא סוד. החברה הבדואית הייתה חשופה בעבר ובהתחלת המלחמה לפגיעות ישירות, מחסור במיגוניות, מחסור בממדים, מחסור במרחבים מוגנים. הפעם הייתה התגייסות אחרת. בשני כובעים שלך כמנכ"ל הרשות ובמקביל כבעל תפקיד בפיקוד העורף, עשיתם עבודה מאוד יפה בשטח. בואו נרחיב על זה קצת בשיח. במלחמה הזו נפגעו לא מעט אנשים מפגיעות פיזיות של רקטות בשטח. בפזורה הזה. עכשיו, אנחנו בתחילת המלחמה, במפגש הראשון עם ראשי הרשויות, העלו את הנושא הזה, לקחנו את זה על עצמנו, וקודם כל תקצבנו 30 מיליון שקל מיידית על חשבון פרויקטים אחרים, לרכוש מיגוניות ולרכוש אמצעי מיגון. 30 מיליון שקל, שלא ניכנס כרגע לחלוקה, אבל זה הולך לכל הרשויות. הרוב הולך לרשות עצמה להצטייד בעצמה באמצעי מיגון, לרכוש מיגוניות וכן הלאה. ובחלק אחר, אנחנו בעצמנו, במסגרת רשות הבדואים, עם האגף החברתי-כלכלי, רכשנו דרך פיקוד העורף 81 מיגוניות ועוד 30 מרחבים מוגנים. אז בכובע שלי, אני אמרתי, אני גם בפיקוד העורף וגם ברשות הבדואים, אז הצבנו 32 מגננים. מגנן זה שטח שמתאים ל100 אנשים. זה שטח מוגן יותר טוב ממיגונית. אנחנו עכשיו רכשנו עוד 5 קונטיינרים של אסקו, ואנחנו הולכים להציב עוד 30 מרחבים מוגנים כאלו בימים, בשבועות הקרובים. יש כל מיני שמועות שהיו בשטח שהמרחב הבדואי מוגדר מרחב לא מאוכלס. אז שטח בטוח. שטח בטוח. חשוב לומר שנעשתה עבודה מאוד יסודית עם מחוז דרום, וכל המרחב הבדואי היום מוגדר כמרחב מאוכלס, ויש אזעקות, וזה מוגדר יש שם אוכלוסייה. זאת אומרת, גם בגלל שאני מנהל את הנושא הזה בכובע האזרחי שלי, לקחתי את השכבה של כל הפוליגונים שבהם חיים אוכלוסייה בדואית בשטח. יש 1,700 פוליגונים כאלו. ואני מדבר כרגע על כל הפוליגונים, גם בבקעת קנאים וגם בהר הנגב. כן? פוליגון בנחל חווה או נחל אריחה הוא מנותח כשטח מאוכלס. פוליגון, הכוונה זה אזור מסוים שגרים בו אנשים. כן. בשפה של GIS זה נקרא פוליגון. נכון. אבל זה מרחב מסוים שיש בו אנשים, שהוגדר עם פיקוד העורף בעזרת הרשות ובעזרת גורמים אחרים כמאוכלס. האגדות האלו הן לא נכונות. המרחב הבדואי כולו, גם בערים, ביישובים וגם בפזורה, מנותח כשטח מאוכלס. ברור. אני רוצה לחזור איתך לשתי נקודות. נקודה ראשונה, לגבי המיקוד, אמרת מיקוד. הכוונה במיקוד זה למקד את המשאבים של המדינה והרשות וכל הגורמים יחד, לתכנן את המרחב הזה, לפתח אותו, להסדיר אותו, זה מצד אחד. אבל אנחנו בשעת כושר אמיתית. מצד אחד יש התגייסות ממשלתית, ולגבי הסיוע לחברה הערבית, מצד אחד. מצד שני יש התגייסות חברתית, קהילתית, של יוזמות חברתיות ועמותות שעובדות בשטח. מצד השלישי, אנחנו מנסים להציג את השיח חיובי, השיח האמיתי מתוך השטח, ולהתרחק מהמסיתים ומהאינטרסנטים. ואנחנו קוראים לציבור שלנו כל הזמן להתרחק מהמסיתים והאינטרסנטים. מצד שלישי, אנחנו חייבים לייצר היום, לחשוב בכל
איך לייצר פלטפורמות שיתרמו לחברה הבדואית, איך לייצר ממשקי עבודה ויוזמות משותפות יהודים וערבים ביחד, תעסוקתיות, חינוכיות, בין יישובים ערבים ויישובים יהודים, לבנות ציר בין עוטף עזה, בהתיישבות היהודית בעוטף עזה, לבין הנגב, ערים תאומות, יישובים תאומים, בתי ספר תאומים. אנחנו צריכים לבנות משהו שהוא יחבר את כולם ביחד, ונמשיך בקצב הזה קדימה, כמה שאפשר. כן, מילת סיום. באופן כללי, אני אגיד לך, עותמן, אני חושב שהשיתוף פעולה הזה הוא מאוד חשוב. אנחנו צריכים להציג את הפנים האמיתיות, היפות של החברה הבדואית. אנחנו צריכים לפעול בכל הכוח, שיהיו פה מקומות תעסוקה ומקומות להשכלה גבוהה, שמאפשרים לצעיר בן 18 בדואי, שגם אם אין לו עברית מושלמת, ללמוד ולהוציא תואר. אני חושב שהחברה הכללית צריכה לחבק את החברה הבדואית. צריכה להבין שזה נכס וזה לא נטל. ואני הייתי מאוד מאוד רוצה לראות שהמלחמה הזאת, כמה שהיא קשה, אז הנחמה והתקומה מהמלחמה הזאת יהיה תחילה של עתיד יותר טוב לחברה היהודית והחברה הבדואית בנגב ובכלל במדינת ישראל, ואין לי ספק שיש פה את כל הכלים שהדבר הזה יצליח. אני מאמין בזה. אוקיי. יובל תורג'מן, מנכ"ל רשות הבדואים בפועל, תודה רבה, שוכרן על חضورك. שוב, נשמח לארח אותך בימים יותר טובים, שקטים בעזרת השם. شكرا عثمان أبو عجاج. متابعينا مشاهدينا، سنكون في حلقة أخرى وضمن هذا البرنامج لنتحدث عن الأمور التي تواجه المجتمع العربي وخاصة في الجنوب في محاولة لإيجاد الحلول من خلال استقبال واستضافة شخصيات ومؤثرين في هذه الدولة. تقبلوا تحيات حسين العبرة وإلى اللقاء.